Watsengeo, Putia. ใช่ไหมครับวันอะไรนะแสงแก้ว What's แสงแก้วของที่ไหนมันชื่อพวกใครแล้วלכל אלו הנוסעים מצ'נגראי לצ'נגמאי או מצ'נגמאי לכיוון צ'נגראי מקום נחמד לעצור בו שקט, רגוע בלי כמויות האנשים שמגיעים בדרך כלל למקומות המומלצים כמו דויסוטאפ או המקדש הלבן כמו שאתם רואים המקום הזה גדול הרבה יותר משני המקומות שהזכרתי. למדריכים שמגיעים עם האוטובוסים לעצור במקום הזה. מקום מקסים לעצירה. בדרך כלל נהגי האוטובוסים יגיד לכם שאין אפשרות לי... ניתן בהחלט להיכנס לכאן עם אוטובוס. ניכנס לכל המבנים. מקום זה מצטרף. מצ'נגראי, כולל מסוואי בדרך. פיתוחי זהב פה מסודד בכל מנת העיר את הקטורת שהייתי חולה, או שהי מחפ אותי על זה חתיך רציני כל צ'נגראי, לא רק את הכפר בצד שמאל המונים ובירידה גם שזה הכיוון ההופכי כמובן המונים אפשר לראות מגבלים שבחגים לתקופת הפריחה פה יוני אלו שיבואו ביולי-אוגוסט כבר יקבלו את הכל ירוק כמובן אני סוא עם מק מושי ג'ה מושי מקדש הלבן המקומות האלה מעט מתגעת ליד המקדש הזה התברר מקומות המומלצים מי שכבר היה אצלי יודע
גולת תרבות זהירות מדרגות. סובאצ'או. סיווי שי, דרך אגב. למעשה הוא זה שבנה את הדרך שוטה בית של גמי. אותו נזיר בן 28 שהגיע מלמפון לכיוון צ'יאנג מאי. יחד עם אנשיו בנה את מקדש הדויסוטפ לפני 700 שנים. זו הסיבה גם שהמקדש דויסוטפ הוא המקודש לתאילנדים, בגלל האיש הזה. טוב, כפי שרואים, הם עכשיו גדולים יותר, כל אחד בטעם הוא במקדשים, את זה אני אוהב יותר מהמקדשים המוכרים.